ברוכים הבאים לכפר עזר. את ספירת שנותיו של המושב אנחנו מתחילים בחודש דצמבר 1932, התאריך בו נחרץ באדמתו התלם הראשון. מכאן מתחילים את ספירת השנים 1932 עד 2022, 90 שנה. מקומו של הכפר בלב גוש דן, ותוכניות הפיתוח הרחבות שנעשו סביבו, הפך היישוב מאי חקלאי לאי תנועה. מפת הכפר המופיעה באדום בתוך מפה מנדטורית, ניתן לראות כי המושב בעלותו על הקרקע היה מוקף עיירות, כפרים ערביים ושבטי בדואים, חריה, כפר ענה, סקיה, יהודיה וסלמה. כך שימש הכפר ומגיניו כעורף הביטחוני ליישוב העירוני במערב. על גבעה בלב בקעת אונו נקבע מיקומו של היישוב החדש, שהוא היה ספיח לתוכנית התיישבות האלף. בין היישוב לשכונה המתפתחת רמת גן רק פרדסים ומאהלי בדואים. מים הינו משאב חיוני לקיום המושב, וזאת טרם אכלוסו, בניית בתי המגורים ומבני המשק, ולכן חפרו באר. הבאר ממוקמת בפינת הרחובות בן גוריון והנחל. היא נחפרה לעומק 45 מטרים. בעומק זה נתקלו החופרים במי מעיין מפקה אשר מימיו זקים. בתצלום החבר מוניה ליפובצקי שהיה האחראי הראשון למערכת המים במושב החדש. בנו מגדל מים. תכנן את המגדל, ניצח ופיקח על עבודות הבנייה החבר אברהם כהן, אשר מקצועות הבנייה היו נהירים לו מעבודתו בהקמת מפעל החשמל בנהריים. לימים התברר כי שמו של המגדל ברשימת מגדלי המים בארץ הוא מגדל כהן על שמו. כאמור, בתחילת שנת 1932 הוקם מגדל המים שהתנסה לגובה 17 מטר. את החבית שבראשו מילאו ב-70 קוב מים שנשאבו מהבאר שנחפרה באותה שנה. מי כפר עזר נחשבים כמים מצוינים לשתייה והשקיה. חפרו באר, הקימו מגדל, ועכשיו טבלו במים משאבה ומתחו צינור, הובילו מים לבריכה ישר מתוך הבור. עכשיו הכל היה מוכן, לכולם יהיה לשתות בבתים, בשדות, בלולים וברפתות. כך סיפר החבר חיים אברמסון על תלאות הקמת הצריף הראשון. היה זה ביום חורף קר ויפה, אבל יום קודם לכן ירדו גשמים מרובים והוואדי שהם היו צריכים לחצות ולהעלות את החומר לבניית הצריף עלה על גדותיו והיה מלא מי גשמים. מה עשו? הורידו את החומרים על שפת הוואדי, מצאו מקום רדוד והעבירו את הלוחות והקרשים על שכמיהם אל מעלה הגבעה. באותו היום עוד הספיקו להקים את שלדו של הצריף, אבל את הגג קירו רק כמחציתו. בלילה פרצה סופה שאיימה למוטט את הצריף. קמו ותמכו בגופם את הקירות, עד שהסערה שקטה. למחרת גמרו את קירוי הגג והחלו את החריש הראשון באדמת הכפר. דצמבר 1932, צריף ראשון ניצב בלמרגלות מגדל המים, תלם ראשון נחרש באדמת הכפר. רוב בתי הכפר הראשונים היו דומים מאוד בצורתם, צנועים, מחופים גגות רעפים ומוקפים עצי פרי. כל פיסת קרקע בסמוך לבית נוצלה לגידולים מניבים. בצילום, בית משפחת צ'רקסקי, בחזית הבית, חנה ומשה את הוריהם של דודו, הלא הוא פלמחניק ושמו דודו מהשיר המפורסם, אחותו התאומה תמר ואחיהם חגי. צילום אוויר משנת 1944, צולם על ידי מטוס ה-RAF, חיל האוויר הבריטי. ניתן לראות סביב היישוב שטחים נרחבים ריקים. מימין למטה המחנה הצבאי הבריטי, היום בית החולים שיבא. הכתמים כהים בתצלום הינם פרדסים. ממזרח פרדס משפחת ליטווינסקי. מצפון פרדס של שני שותפים דרום אפריקאים, גוט וגורביץ', ובדרום פרדס שבעליו ערבי עמיד בשם פאיז חדד, היום שכונת רמת אפעל. מבט מצפון מערב, היום שכונת רמת עמידר, לכיוון כפר עזר. הצילום נעשה בשלהי שנות ה-40. הפרדס הגדול המשתרע לפניכם הוא פרדסם של גוט וגורביץ'. מעל קו האופק מימין לבתי המושב
ניצב עדיין מגדל המים ששימש להשקיית הפרדס. יכולים להבחין בו הנוסעים בכביש 4. בשטחו של הפרדס מתוכננת ונבנית שכונת מגורים חדשה בשם גני הזר. הכפר המשיך לגדול, נוספו עוד משפחות, שתלו עצים, בנו בתים, לולים ורפתות, נשמעו קרקורי תרנגולות, גיאתן של הפרות וצחוקם של ילדים. הקימו גן לפעוטים ובית ספר והחלו לימודים. ועתה נשאר לומר, איזה שם ניתן לכפר? אלכסנדר זיסקינד רבינוביץ', סופר, עורך, ביוגרף ומתרגם, חסיד חב"ד שהיה מקורב לתנועת העבודה וממקימי תנועת הנוער העובד, ובעל פנקס הסתדרות מספר 1. באספת חברים קם מישהו ואמר, אולי על שמו נקרא לכפר. אמרו כולם, איך אפשר, שם כל כך ארוך, אפילו קצת מוזר. מה עשו? לקחו אות מכל מילה, וקראו לכפר הזר. גלגוליו של המפוזר. לאה גולדברג, משוררת פוריה שכתבה מאות שירים, חלקם הולחנו והפכו מושרים ומוכרים כמו בארץ אהבתי השקד פורח, ולא היה בינינו אל הזוהר, ושיר הארס, שיר היקינטון. לילה לילה מסתכלת הלבנה בפרחים אשר הנצו בגינה. לשיר זה יש קשר נוסף של המשוררת לכפר הזר. ידידות אמיצה שררה בינה לבין משפחת גבילי. רבקה גבילי, חברתה, הלחינה את השיר שהפך בילדותנו לשיר ערש המושר בכל בית. דן, בנה של המלחינה רבקה גבילי, גר איתנו בכפר ויודע לספר רבות על קשרי המשפחה עם לאה גולדברג. שליטתה המוחלטת בשפה רוסית הביאו אותה לתרגם מנוסח שכתב משורר רוסי בשם מהרשק ולהפוך אותו לנכס צאן ברזל בין ספרי הילדים. בעיתון דבר לילדים התפרסמה בתחילה גרסה מוקדמת בשם המפוזר מאור ההר. איש אחד היה בהיר, כל תינוק אותו הכיר, זה האיש המפוזר מאור ההר. בצאת הספר לאור בשמו החדש המפוזר מכפר הזר, חששו החברים כי שם הכפר יהפוך ללעג, כיישוב שחבריו מפוזרים ומבולבלים, ואפילו ביקשו מהמשוררת לאה גולדברג להחליף את החרוז. כך מספרת האגדה. האגדה אולי לא מדויקת, אבל אנחנו שומרים עליה עד היום. יש עכשיו בכל חצר ונחלה, בכל בית אב, ענפי משק אחדים, מה שנקרא משק מעורב. גן ירק ובוטרד, חסה, תות שדה, מושקים בממטרה, לול של מטילות וברפת פרות חולבות המעלות גארה, והאוטו שלנו נוסע בבוקר, בערב ושב, מביאו לתנובה, ביצים וחלב. צורת ההתיישבות במושב מבוססת על עיקרון המשק המעורב. כל משפחה הינה יחידת ייצור עצמאית, והשיווק נעשה במאורגן. הענף הראשון, גן הירק. חלקות הכפר מלאו כל טוב, שטחי חסה, תרד, צנון, עגבניות, תפוחי אדמה ועוד ועוד. תות השדה היה הגידול הראשון באדמות המושב. בתמונה, חלקת תות השדה של משפחת זלינגר. כדי לשמור על לחות הקרקע, הוצבו לוחות זכוכית טרם המצאת יריות הפלסטיק. איסוף התות, מיונו ואריזתו היו מלאכות קשות ומתישות. בתערוכה החקלאית ביריד המזרח זכו חקלאי הכפר לשבחים ופרסים. בתצלום שושנה ואביגדור פבזנר קוראים לאיסוף תות השדה. והנה מגיע מכתב לחבר מוניה ליפובצקי מנשיא ועד יריד המזרח מאיר דיזינגוף, ראש עיריית תל אביב. התאריך 29 ביולי 1936. לכבוד מר ליפובצקי, כפר הזר. אדון נכבד, בהמשך למכתבנו אליו מיום 17 לחודש זה, ושיחתנו הטלפונית ובעל פה, מתכבדים אנו לאשר בזה שמלבד הפרסים הנזכרים במכתב הנ"ל, זכיתם גם בפרס שני בעד אוסף תות השדה, בהתחרות השנייה, בסך 500 מיל ארץ ישראלי. בכל הכבוד, מאיר דיזינגוף. יש בידינו מכתב מהחבר ליפובצקי שקובל להנהלת יריד המזרח, שלמרות שחלפו מספר חודשים, הוא טרם קיבל
את הפרס אשר מגיע לו בסך 500 מיל ארץ ישראלים. עד היום איננו יודעים אם הסכום הזה הגיע לכיסו. ענף החקלאות השני הוא ענף הלול. בכל משק הוקמו שני מבנים לצורכי הענף. בית אימון בו קלטו את האפרוחים הרכים, טיפחו אותם בזהירות רבה עד שנוצותיהם הפכו לבנבנות. אז העבירו אותם אל הלול. הלול סיפק את צורכי הבית בביצים טריות ולמרק העוף בערב שבת. את יתר הביצים מיינו, שקלו, ארזו ושלחו עם האוטו הגדול והירוק לתנובה. בתמונה ניצה ליברמן בחצר הלול. המעבר לאחסון התרנגולות בתאים הקל מאוד על המגדלים באיסוף הביצים והאכלת העופות, השקייתן והרחקת הלשלשת. חייבים לומר כי התרנגולות היו פחות מרוצות כיוון ששטח המחיה שלהן הפך צפוף מהקודם. בתמונה ממלא את השוקתות במזון לתרנגולות מתתיהו ליפסון, שמלבד היותו לולן, היה גם בעליו של האוטו הגדול והירוק. הענף השלישי, הרפת. עבודות הרפת, הטיפול בפרות, החליבה והניקיון, נעשו בעבודת ידיים שלא כמו היום ברפת המודרנית. ניתן לומר כי רפתנות הוא ענף של 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. החליבות היומיות, גידולי השדה להאבסת הפרות, הדאגה לבריאותן ולטיב החלב, ההמלטות שלו התחשבו בשעות המנוחה, והובלת כדי החלב המעביל אל נקודת הריכוז, המחלבה. במחלבה נמדדו כמות החלב ואיכותו, והרפתן זוכה בהתאם בכרטיס המשק במזכירות. בתמונה ברוך רטיג עוסק בניקיון עם מגיע שעת החליבה. ברוך למד אגרונומיה ובמכון וולקני היה ממפתחי זני החיטה והחומוס, אותו אנו מנגבים עד היום. בתמונה הקטנה שמימין למעלה, ישראל שפירא חולב את הפרה ואשתו מרים עוזרת לידו. בתמונה הגדולה, החבר לונדון יוצק את החלב שהביא למחלבה לכלי המדידה. לידו, אהרון בקרמן האחראי על איסוף החלב ורישום כמותו ואיכותו. לאחר שחוסל, ענף הרפת משמש כיום מבנה המחלבה כארכיון ומיני מוזיאון. הכנה למרכז ללימוד חווייתי לתולדות ההתיישבות המושבית, אשר המושב כפר הזר הוא אחד ממאפייניה. בתקופה בה נאסרה ההעפלה לארץ על ידי המנדט הבריטי, חשוב לציין את חלקו של הכפר בקליטת מעפילים. העולים הבלתי לגליים הוסעו מהחוף אל הכפר במשאיות, רוכזו במבנה מחסן האספקה וחולקו לבתי החברים עד שימצא להם מקום מגורים קבוע. עגלת העץ הנגררת על ידי פרד הייתה לכלי התחבורה של החברות והחברים. שימשה להובלת מספוא מהשדות, להובלת התוצרת החקלאית ששווקה במרוכז ולקניית מצרכים בצרכניה. בתמונה, משה סידליק, זאב רטיק ושמואל בר בלכר בדרכם אל השדה. כמו ברוב יישובי ההתיישבות העובדת, החברים בתנועת העבודה התקיימו פעולות במסגרת הנוער העובד. הנוער העובד הייתה תנועת הנוער בכפר. לכל שכבת גיל הייתה קבוצה, היה לה שם והייתה שריקה המייחדת אותה מיתר הקבוצות. המקום בו התכנסו הקבוצות היה בית הנוער, היום הוא בית יד לבנים. בפעולות עסקו בעיקר בהנחלת הציונות ובמשחקי חברה, ושרו חולצה כחולה, חולצה כחולה, והיא עולה בלי שום ספק על כל העדיים. ב-14 במאי 1948 דוד בן גוריון מכריז על הקמת המדינה וקורא את מגילת העצמאות. בימים שלאחר מכן פורצות פעולות האיבה. הכפר מתגונן, גדר ביטחון נמתחת ומוקמות סביב המושב עמדות בטון. עמדת הבטון הועברה ממקומה המקורי למרכז הכפר, והיא הגנה על האגף המערבי של המושב. חברים ניצבו בה לשמירה, אך מעולם לא נדרשו המגינים לירות מבין חרכי הירי. בנות ובני הכפר שותפים להגנה על המדינה. 9 מהם לא שבו משדות הקרב. למרגלות מגדל המים הוצבה אבן עליה חקוקים שמותיהם. דוד ברנדווין, דודו צ'רקסקי, נתן יעקבי,
משה עפרון, מלאכי אוליצקי, עמליק אלתר, צביקה עופר, יובל רטיג ודניאל פומרנץ. מדי שנה ביום הזיכרון, בנות ובני הכפר ניצבים למשמר כבוד לזכר הנופלים. ענפי המשק שהעסיקו את חברי המושב בשנים הראשונות הלכו ונעלמו. הגידול שהחליף את הענפים האלה היו הפרדסים. שנים חלפו מאז שתילת עצי ההדר למיניהם עד שהחלו להניב פירות. מחירי המים, המלחמה במזיקים ובצמחי הבר, הקטיף המתיש המחייב כוח עזר, גרמו לפרדסנים להבין כי אין שכר לעמל, ופרדסים רבים ננטשו אט-אט. למרות שהתפוזים טובים ב1,000%, הם רק לסוחרים שבשווקים ולא למגדלים. כדי לשרוד וגם לצורך העיסוק, כל רפת, מדבן או בית אימון הופכים למיני שוק. בתמונה מיכה וולף עוסק בקטיף תפוזי השמוטי. בכאב ובצער אנו נפרדים אט-אט מדור ההורים מקימי הכפר. עקב הקרבה לעיר, העבודה המפרכת והלא משתלמת, בני הכפר נוטים למקצועות אחרים, קלים יותר ומשתלמים יותר, ומותירים מספר מועט של חברים העוסקים בחקלאות. גידול פרחים, אספרגוס למאכל, דשא מוכן, עצי נוי וטיפוח כוורות דבורים. כיום פועלים תאילנדים הם כוח העזר בחקלאות שנותרה. כפר הזר השוכן בליבו של גוש דן נעשה מפתה ליזמי הנדל"ן. שכונות מוקמות, תושבים חדשים, סביב הכפר רשת צפופה של כבישים, צווים מגיעים, נעשות הפקעות, ומהקרקעות של הכפר נתלשות חתיכות. מתרבים הכבישים סביב הכפר, מוגשות תוכניות, בפרדסים שיבשו כבר החלו לבנות. יש תחושה לא קלה כי מאי חקלאי הפכנו לאי של תנועה. לטובת תוכניות הפיתוח והשכונות החדשות, אדמות הכפר שינו ייעוד, מחקלאות לבנייה. שטח היישוב הצטמצם מאוד ונותרו 76 נחלות ו26 מגרשים בשיכון הבנים. אם נזכר בצילום האוויר משנות ה-40, נראה איך המושב הולך ונעלם בתוך האזור העירוני המתפתח. גם צילום האוויר הצבעוני אינו מעודכן דיו, והשטחים הירוקים שנותרו עומדים להיעלם. מבט מזרחה מרחוב היובל, קו הרקיע, ברושים ועצי אקליפטוס. היום 5 מגדלי מגורים משנים את קו הרקיע של הכפר, שהתחיל בתלם ראשון בלהב של מחרשה. לא קלה הייתה דרך הורינו בימי אנו בנו, אבל גם לא קלה היא הדרך שלנו.